או הנה הגבר היפה שלי! הגבר שלך בדיכאון. מי עשתה לי כמה? אני אתפוס אותו עכשיו מהגורגורי שלו! מה? אתה יכול להסביר לי מה הבעיה? הבעיה ששבוע הבא יש מחנה של יומיים, ואני שונא שטח. עד עכשיו הצלחתי להתחמק מזה, אבל הפעם מחייבים אותי לצאת. אתה תצא למסע הזה, ואתה תצא מוכן, אני אעזור לך, ילד שלי יפה. את רוצה שאני אעביר את כל היום באוהל? לבד? בתור התחלה. אחר כך אנחנו נעבור לאימוני לילה. אני על 87%. יש לי מתן היד, כן. ילד שלי, אתה רוצה להגשים את עצמך? להפסיק לתת לפחד שלך לנהל אותך. האמת שקראתי שהמנגנון פחד שלנו זה בדיוק מה שאני רציתי לשמוע. קלאודיה, אתה... אני חייב ללכת, תתמודד לבד. גזייה? לא מדליק את זה, זה מסוכן. תדליק את הגזייה הזאת, ילד! זה לא סמלה, ילד! לא. סוגר, אני סוגר. אמא, אני לא... לא הגעתי לפתח. אמא. מקלחת מגמונים, ומוס. לא, עושה את זה, זה לא הגיע לי, נו. מי? איי. תנקה. איי. אמא, זה בתור איי שלי. אני לא רואה כלום. אמא, אני לא רואה כלום. אני לא רואה כלום. אני עיוור. קדימה, רויו. אנחנו פה כבר שעתיים. האלוף הזה לא יאכל את עצמו. די. לא מסוגל, אימן, לא בנוי לחיים האלה, ו... אני על 74%. רויו, תסתכל עליי. תסתכל עליי! אם אתה, הבן של קלאודיה, לא יכול לעשות את זה, אז מי כן? אתה יודע, ניניו, אתה, כל אבות אבותיך הם אנשים שחיו בשטח. הם נשמו שטח. עוד לפני שהיה את המילה שטח, הם שכבו על האדמה, זה היה הרצפה שלהם. תגיד לי עכשיו, מה אתה בוחר להיות? ילד חיוור שמפחד להיות מחוץ לבית בלי מפתח. מי אם אני קונה את הסמארטפון שרצית ומביאה לך מעדן? איזה מעדן? בניל עם פצפוצים. הנה אני מגיע. אבל אני לא מבינה לאיפה אתה מסתכל. מה יש לך שמה?